במחקר הראשון, באמת בחלק הראשון, כשקבענו את הדרך בשנות ה-80 נגיד, אז התבנו אותה באמת על השלוחה, ירדנו לקניון שמה, זאת אומרת מצד הצפוני של הקניון, יש שם ירידה עם סרפנטינות קיימת, מה שאנחנו ויתרנו היום, ויצאנו איתה באמת לכיוון מבוא חורון. דרך נחל יתלה למבוא חורון. דרך נחל יתלה למבוא חורון. וזה דרך מאוד קשה. קלה מאוד. יש, הנחל הוא קניוני. לא, זה לא, זה מדלג על הקניון. מדלג על הקניון. עובר מצפון לקניון. מצפון לקניון? חזי, הו! רגע, אני מדבר. מה לקחת לי? מה לקחת לי אותם? יצא דווקא פחות או יותר כמו שאנחנו ירדנו, לא בכיר בה, בצד ההוא יותר קשה בהתחלה. הלך לאורך הנחל למעלה, איפה שה... שביל או דרך רכב? איפה המגרש של הרכבת? שביל או דרך רכב, כשאתה מדבר סרפנטין. בתוך הנחל יש דרך רכב? לא, זה משהו כמו עד 2 מטר רוחב. סינגל. ואני מדבר על... סינגל. היום זה סינגל מסומן של קרן קיימת. שביל ירוק. אז זה היה הוורסיה הראשונה שלנו, עד שממש... בשנים האחרונות, לפני שיצא הספר, מצאנו, גילינו במקרה את המדרגות האלה האחרונות שהיינו עליהן. ואז הסתדר לנו שבעצם הם חלק מאותו נתיב שהלכנו. יש שם באמת ירידה ועלייה קשה מצד שני של הוואדי הזה. וזה ירידה ועלייה ממש קשה. כן, אבל הם לא הלכו דוך כמונו, היה להם בטח איזה שביל מתפתל משהו. אני מעריך שהם לא הלכו עם הראש בקיר. איזה עניין היה לדרך הזאת יותר מתאימה? לבבות עולי רגל עולים בבת אחת, מכל כיוון. לא, אם עוקפים את חורבת חורש, ימינה, אז מגיעים לדרך שאתה מדבר עליה. כן, אבל יש שם ירידה ואחר כך עלייה חזקה, אבל בסדר, אוקיי, את העלייה הזאת הם פתרו, כנראה שהדרך התפתלה שם, שני פיתולים על השיפוע הזה והיא יורדת. לא, כרגע אין לזה שרידי, לא מצאנו כלום, אבל המדרגות ישנם שם. אבל יש המשך. עלינו למעלה, לקחנו שמאלה ובאנו לפה, אבל אם היינו ממשיכים... המשך לכיוון אבני מיל. כן, אבל אם היינו ממשיכים, היית רואה שיש דרך, היא ממש היום עוד קיימת, עם אבני צד, שסוחת לנו ישר לכיוון פארק קנדה. לבית הקשתות שם? לא, צד לגבול המזרחי של המרכז. לא, זה אבל בגבול המזרחי של... כיוון נקד? לא, ממש איפה ש... לפני, על הגדר של הפארק. המצד שם שורקים. אין שם שום דבר כרגע. יש שם איזה חובה קטנה, יש שם גם מדרגות, שאני אבל לא חושב שהן שייכות לדרך. אבל יש דרך בהמשך, דרך לפחות חצי קילומטר, שהיא גם מסומנת במפה, ישרה, יפה. אתה מבין? זאת אומרת, היה לזה המשכיות. עכשיו, הוורסיה האחרונה של הדרך, זה דרך שם, לא דרך הנחל. אבל אם הם מגיעים משם, אתה קורא, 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 את